חלמתי שאני מתעוררת באמצע הרחוב, והיום זה היום שאני מתחתנת. ואין לי עדיין כלום, אפילו לא חבר. משהו משך אותי פנימה. שם מצאתי אותה. מדהימה. מימי אמרה שהוא מחכה אצלה בבית. נכנסתי. רק סבתא שלי הייתה שם, שאלה איפה החתן. ואז ראיתי אותו. בדיוק כמו בכיתה ג'. מעצבן. בעצם זאת הייתה אהבה ממבט ראשון. פלאפון מציגה זוג מהחלומות, זוג סמארטפונים וגם חבילה משתלמת של דקות, אס.אם.אסים וגלישה. פלאפון, הרשת המהירה בישראל.